יעל. ואני מיכל, וביחד אנחנו חולקות את חוויות החיים שלנו, דרך זווית המבט הייחודית של העיצוב האנושי. ואנחנו מקוות שתתרמו ושיהיה לכם כיף להקשיב. שתהיה לכם האזנה נעימה. האזנה נעימה. היי. היי. מה נשמע? בסדר. טוב, אנחנו בפרק שבו אנחנו עוד פעם מדברות על מה שאנחנו בעצמנו עדיין לא הבנו. בסדר, זה הדרך שלנו להבין. נכון, זה נכון, זה נכון, נכון. כן, התמקמת? כן. טוב, אז שתינו עצמאיות. שתינו עצמאיות, לשתינו היו תחלופות עסקים מסוימות במהלך השנים האחרונות. לא מעט, כן. כן, שתינו היינו כזה בחיפוש עצמי, לא ממש יודעות מה אנחנו נעשה שנהיה גדולות. אני עדיין לא יודעת מה אני אעשה. אני עדיין לא, כן, אין עדיין מוצר מוגמר, אני מצטערת, זה לא יקרה. אני חושבת שכאילו, טוב, אני אשים את הכותרת, בסדר? כאילו המקום הזה של האסטרטגיה וסמכות בתור עצמאית. אני אגיד שמבחינתי, העיצוב עשה לי הרבה בלבלה. כשכאילו, בעצם התחלתי להפנים את האסטרטגיה, וזה משהו שאני גם מאוד מאוד חובה מאנשים שהם עצמאיות, ואני כזה מדברת איתם, ונגיד חלקם אולי אפילו מלווה אותם, או דברים כאלה. ובעצם המקום הזה של, יש איזושהי סתירה פנימית, בתוך העולם של העצמאות והעסקים, כשמדובר באסטרטגיה וסמכות, עבור, אני אגיד במיוחד עבור גנרטורים ופרוג'קטורים, אבל גם עבור מניפסטורים, זה יכול להיות, זה יכול לבלבל. ובעצם העניין הזה של, כשאת פותחת עסק, ובואי רגע אני אספר מהניסיון שלי, בסדר? אני כאילו לא באתי, אני כאילו חייתי כל החיים שלי, הייתי שכירה. ובעצם כשהתחלתי להיות עצמאית, אז זה היה כזה בקורונה, וכאילו הלכתי כזה, אני קו אחד, אז אני מאוד כזה ישר הולכת ובודקת מה, כאילו מה אמורים לעשות כזה, וחוקרת את זה, ובודקת, ואז את כזה מגיעה לכל מיני קורסים על אסטרטגיה שיווקית, וכל מיני כזה, כאילו תוכניות עסקיות, ואיך את אמורה לפעול בתוך כאילו בונה עסק, אז כזה רגע שנייה מה את עושה, ולכוון את הקהל שלך, ולבנות מטרות ויעדים, וכזה להבין מה המוצר שלך פותר, איזה בעיות. זה תבניות מאוד מפתות. בדיוק. כן. עכשיו באמת כאילו, באמת בתחילת הדרך, אז כזה היה לי עסק שהוא לחלוטין אחר ממה שאני עושה היום, והלכתי, כאילו הלכתי ממש by the book. וזה היה לפני שידעתי מן הסתם את היותי גנרטורית, כן? למרות שנכנסתי לתוך העצמאות כגנרטור, זאת אומרת, הגבתי למשהו, זה היה ממש קלאסי. אבל ברגע שנכנס העיצוב לחיים שלי, אז הכל אז התחלתי להתבלבל. כי כאילו, את יודעת, את כזה, עסק זה כזה, מה זאת אומרת, כאילו לחכות לתגובה? כאילו, לא, את מנהלת את העסק שלך, את צריכה ליזום, כאילו. שוב, יש תבנית מאוד, יש איזה, באופן כללי, כל מיני תבניות שהן מיינסטרים, בכל הז'אנר הזה של הייעוץ עסקי, ואיך לנהל עסק, ומה עושים. כל האסטרטגיה הזאת. אני אגיד לך שאני חושבת שזה אפילו עוד יותר מזה, כי אנחנו חיים, תראי, ואם אני כבר אגיד שאם בא לכם כאילו לשמוע את הפרק שלנו על החצים לרגע, כאילו, כי אני מרגישה שיהיה פה הרבה חצים בפרק הזה. הקלטנו פרק, ימינה, שמאלה, על החצים, כאילו על המשתנים בעצם, ומה שבא לי להגיד בהקשר הזה, שבאמת אנחנו חיים בעולם מאוד שמאלי, אוקיי? של אנרגיה ממוקדת. של מיקוד, של פוקוס, של לדעת לאן הולכים, כאילו להתפקס על מטרה ולהגיע אליה, וזה עולם מאוד מאוד שמאלי, וכל הדברים האלה שמדברת עליהם, כל המקומות האלה, כל התבניות האלה, הן מאוד מדברות את העולם הזה. נכון. עכשיו,
כל אחד, כאילו, כל אחד ומה שעובד לו בסוף, כן? אבל כאילו, ובאמת יש אנשים שהדברים האלה מאוד מאוד עובדים להם, כאילו, באמת להכניס את עצמם לתוך איזושהי מסגרת מאוד ברורה, שבה יש להם יעדים מאוד ברורים, והם יודעים איך להגיע ליעדים האלה, והם מפרקים את זה, וכאלה, ואז פתאום נכנס העיצוב האנשים, אמרו, רגע, אבל חכי לתגובה. אוקיי. איך אני עושה את זה? בעצם את גילית את העיצוב האנושי, בזמן שעדיין היה לך את העסק של האלבומים. זהו, שזה כאילו כזה קצת, כאילו הקרקע הבשילה לזה כנראה, כי הכרתי את העיצוב האנושי, כשעדיין היה לי באמת את העסק, אבל כשכבר התחלתי להבין שמשהו לא עובד לי שם. אוקיי. שהדברים לא עובדים לי שם, והתחלתי להכיר את העיצוב כשהתחלתי ללמוד בעצם פוטותרפיה, שגם לפוטותרפיה הגעתי בזה שבעצם בתוך העסק הקודם שלי הייתי מתעסקת עם תמונות של אנשים, והייתי רואה איך באמת התמונות כאילו ממש יכולות להביא לאיזשהו תהליך, ויש להם המון המון כוח, והמון המון יכולת כאילו להעביר תהליכים, וממש זה מצחיק, כי גם לשם הגעתי בתגובה, כן? כאילו, זה כזה מצחיק איך... אבל זה קטע, כי זה, שוב, זה לא מספיק רק להגיע לדברים בתגובה, כאילו, יש הרבה דברים שאת יכולה להגיע אליהם מתוך תגובה, אבל יש איזושהי פרקטיקה של אסטרטגיה וסמכות, שהיא גם בתוך, שהיא מעבר, היא כאילו, היא אחרי התגובה, אחרי שהייתה כבר תגובה. תסבירי. אני זורקת פה משהו לחלל, כי מרגיש לי כאילו יש שם משהו, כי הרי, את אומרת, הייתה לי שם תגובה, אז הכל צריך להיות מקסים ומדהים, נכון? לא. אז נכון, אז לא. לא. אז יש וזה פרק אחר כנראה. נכון, אבל יש איזה משהו בפרקטיקה שהעיצוב האנושי מביא, שהיא כאילו ממשיכה מעבר. כלומר, אני מניחה שהגבת כל החיים שלך לדברים. כלומר, את גנרטורית סקרלית, כן. גם אם לא היית מודעת לזה, הגבת. נכון. אוקיי? עכשיו, מה ההבדל? מה ההבדל בין, כאילו, אני מנסה, איך אני אנסח את זה? כאילו, אני מנסה להבין אם יש איזושהי פרקטיקה נוספת שצריך ליישם כאן, כדי באמת ללכת לפי התוואי שהוא נכון לך. אנחנו מדברות כרגע על העולם העסקי? כן. אוקיי. תראי, יש את מה שהיום אני מבינה, ויש את מה שחשבתי שאני מבינה אז. אוקיי. זה כאילו שני דברים שונים בעיניי. היום אני מבינה כמה חשוב שאני אעשה את מה שמייצר לי סיפוק. חד משמעית. זאת אומרת שאם אני ממשיכה לעשות משהו שאני לא נהנית ממנו, גם אם הוא כאילו בתוך התוכנית שהייתה לי במקור, ואני לא נהנית מזה, אני ממש מאוד מהר משחררת את זה. אז אני חושבת שקיבלתי את התשובה, כי אני חושבת אוקיי, רגע, אני רוצה שנייה, אני פשוט מרגישה אוקיי, היה לך את העסק של האלבומים, סבבה? עכשיו, אין ספק שהייתה שם תגובה. אבל משהו קרה, וזה גם קורה לך כאן בעסק של העיצוב, אוקיי? ואנחנו נגיע לזה ונדבר על זה, אבל אני חושבת שמה שקרה, זה המקום את לא היית מודעת מספיק לכאבים הגנרטורים שלך, של להיות מספיק ולשחרר את התוצאה, ואת הלכת לאיבוד בתוך כל מיני תבניות, שבגלל שאת אוהבת תבניות זה מאוד מפתה ומגניב. נכון. אבל אני חושבת שכאילו הלכת שם לאיבוד בתוך כל מיני אסטרטגיות שלא היית צריכה ללכת אחריהם, במקום כל הזמן לראות את המצפן הזה, את הסיפוק. כאילו ללכת לפי המצפן. חד משמעית, ואז באמת אני אומרת בהקשר הזה, שכשמכירים את העיצוב, וכאילו מכניסים אותו לעולם העסקי, זה מאוד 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 מבלבל להבין מה זה לעזאזל אומר לעקוב אחרי התגובה שלך, ולפעול מתוך תגובה בתוך העסק שלך. זה כל כך קשה. עכשיו, בואי, אני מדברת גם לפרוז'קטורים. מה זה גם? אני חושבת שזה דבר, כאילו פרוג'קטורים הם הכי מבולבלים
שהם רוצים ליישם את האסטרטגיה וסמכות בעסק שלהם. כן, כי זה כאילו ממש, תקשיבי, זה מצריך שחרור ברמות שמאוד מאוד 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 מאתגר לעשות. כאילו השחרור הזה. זאת אומרת, תמתיני שמישהו יכיר ביכולות שלך. תמתיני שמישהו יכיר בייחודיות שלך. אני חושבת שמה שמגניב זה המודעות. כי גם אם אני עושה טעויות, ביודעין, כאילו מראש, נניח, הייתה לי תקופה שעשיתי כל מיני כזה שיחות קירות כאלה חינם, כדי להתניע. מה שאני עושה היום. כן, אבל זה ממש שונה, ואנחנו נדבר על ההבדלים האלה. כן. כאילו, זה לא התאים לי. זה לא עלם את האסטרטגיה שלי, אבל בסדר, ניסיתי את זה כדי לראות כאילו מה לא עובד בתוך המקום הזה. אבל מה היה לי? היה לי מודעות. היה לי מודעות לזה שזה ניסוי. גם שאת באיזשהו מקום פועלת בניגוד לאסטרטגיה שלך. נכון, אז לא הסתכלתי על זה ככה, אז אמרתי, אוקיי, אני מציעה, מי שרוצה לבוא יבוא, כן? נכון. אבל היום אני מרגישה שזה כבר ממש לא הולם. כי עוד פעם, כי ברגע, איך אני אסביר את זה? יש שני שלבים בעיניי, כאילו יש את השלב הראשון שאת רק מתחילה להבין מה זה האסטרטגיה והסמכות, ואולי אפילו גם לראות את התועלת שבה, בקטנה כזה, ואת עוד לא לגמרי מבינה מה זה אומר, ואז מהמקום הזה יש הרבה מאוד בלבול, כי כאילו זה כזה, איך לעזאזל מיישמים אסטרטגיה וסמכות בתוך העסק, כשאת אמורה ליזום, כשאת אמורה, כאילו עסק הוא יוזמה, כאילו עסק הוא יזמות, אוקיי? ובואי רגע שנייה נשים את ההבנה הזאת שנייה של כשאנחנו פותחים עסק, כשאנחנו עצמאים, אז מצפים מאיתנו ליזום. זה ציפייה שיש לנו מעצמנו ומהסביבה לנו, כאילו עלינו. נכון. שאנחנו ניזום, שאנחנו נדחוף, שאנחנו נעשה את מה שאנחנו, כאילו שאנחנו נדחוף את העסק שלנו. אגב, זה הופך להיות מלדחוף את עצמנו, לדחוף את העסק שלנו. זה מצחיק. כן. כי כאילו מצפים מאיתנו לדחוף את העסק שלנו, אבל כשאנחנו עצמאים, ואנחנו כרגע מדברות רגע על עולם העצמאות, כאילו מהמקום של עצמאים כזה, של עסק של בן אדם אחד, בסדר? כן. אז מצפים מאיתנו לדחוף את העסק שלנו, אבל בעצם לדחוף את העסק שלנו זה לדחוף את עצמנו. נכון, זה, אגב, כאילו, עסק זה לא רק עסק, זה מבחינתי זה עולם שלם, עולם רגשי, פסיכולוגי, התפתחותי. חד משמעית. כאילו, זה החיים עצמם. זה אני. כן. כאילו, עסק מבחינתי, העסק שלי זה אני. זאת אומרת, יש קשר ישיר בין הקיבולת האישית שלי, הקיבולת הרגשית שלי, המודעת שלי, כל הדבר הזה, לבין היכולות שלי בתוך העסק. זה בא ביחד, זה לא נפרד, אוקיי? ואנחנו מתפתחות כדי לפתח את העסק, והעסק מפתח אותנו, זה כזה ביחד כל הזמן. כן. ובאמת השלב השני הזה, זה כשאנחנו כבר כן בהתנסות יותר אקטיבית, יותר כאילו יומיומית לתוך האסטרטגיה והסמכות, ואז שמה, כאילו, שמה אני מרגישה שיכול להיות לפעמים כאילו בלבול עוד יותר חזק, ואפילו אני אגיד, אולי תסכול יותר חזק, יותר כאילו המקום הזה שאנחנו יודעות כבר שזה עובד, אבל אז יש ספק. בדיוק, אבל אז יש ספק במקומות של העסק. כי יש פה גם את האלמנט ההישרדותי, של אני צריכה להכניס כסף. נכון, וזה החלק, אני חושבת שזה החלק, תראי, זה החלק שבו אני הרבה פעמים אומרת לאנשים, כאילו בפגישות וכאלה, שיש רצוי ויש מצוי. כאילו אין מה לעשות, יש רצוי ויש מצוי. בסוף, אם בן אדם צריך להכניס כסף כדי להתקיים, ואין מה לעשות, כן, רובנו המוחלט במצב שצריך להכניס כסף כדי להתקיים, או עצמאיות שהן מפרנסות יחידות, כאילו, או עצמאים שהם מפרנסים יחידים, כן, לא משנה, אנחנו מדברות כרגע לשני המינים, כן, אבל, ואז במקום הזה, אני אומרת, קוסמק, תדחפי את חייך.
כאילו אין מה לעשות. תראי, אם כבר דיברנו על הפרוג'קטורים, האמת שלא דיברנו, אבל אני אדבר. עדיין לא דיברנו. כן, אבל אמרת קודם שפרוג'קטורים גם מבולבלים מזה, או שאני אמרתי, ואני בחרתי, ושוב, כל אחד והתוואי שלו ומה שהוא מחליט, אבל אני בחרתי לא לשים את כל הביצים שלי בסל אחד. אני אמרתי, אני לא הולכת לשים את כל המשקל על קריירה אחת, כי אני רוצה ללכת לפי האסטרטגיה וסמכות, ואם כרגע יש לי סוג של קריירה מסוים שמביא לי כסף, ויש לי אחריות, כלומר, יש לי משפחה שאני צריכה לדאוג לה, אז אני מעדיפה שיהיה לי את השקט הזה, ולעשות את מה שאני, כאילו את הפאשן, את מה שאני אוהבת, שזה העיצוב האנושי. כן, שניהם עיצוב. כן, שזה העיצוב האנושי. אז אני מעדיפה לעשות את זה בשלווה, ולא בלחץ של אני צריכה לפרנס את עצמי מתוך הדבר הזה. תראי, דוגרי, אם אני מסתכלת עלייך היום, אני חושבת שאת פיצחת משהו. אגב, שוב, אני מסתייגת, כי זה לאו דווקא מתאים לכל אחד. יכול להיות שאתם חווים כן זרימה במקומות האלה. בסדר, אבל אנחנו כרגע מדברות, כאילו, אין מה לעשות. אנחנו מדברות על עצמנו, מדברות על המקום שלנו, כן? ואני רגע רק אגיד, בסדר? כאילו, כדי להכניס את זה לתוך זה, בעצם לפני כמה חודשים, מתוך מצוקה אמיתית, את פנית החוצה. ואת בעצם הגעת לאיזושהי סיטואציה שאת עובדת בעיצוב גרפי, שזה כאילו באמת המקצוע שהשני שלך, אוקיי? זה המקצוע, מה זה השני? תלוי איך מסתכלים על זה. הראשון. אני כבר עשור עובדת בזה. נכון. זאת אומרת, אני הכרתי אותך, קוראים לי יעל ואני מעצבת גרפית. כן. בסדר? זה מה שאני הכרתי. ואני מורה ליוגה, ואני כאילו... בסדר, אז היו לי עוד מלא קריירות, זה לא משנה. אבל אני הכרתי אותך, קוראים לי יעל, ואני מעצבת גרפית. אוקיי. ובעצם כאילו כזה, זה כזה משהו שכן ניסית להתנתק ממנו, נכון, עברתי שם תהליך. כן, ובעצם מה שבא לי להגיד זה שב4 חודשים האחרונים, וזה כזה קצת מתקשר לסיפורים שלנו על הכסף שדיברנו לפני כמה פרקים, כן? אז עשית איזשהו צעד, שבו מתוך מקום, אגב, מתוך מקום הישרדותי, אוקיי? כן. הגעת לאיזושהי סיטואציה שבה את עובדת עם מישהי, שבעצם את כזה עובדת מאחורי הקלעים, אפשר להגיד, ואת מעצבת עבור אנשים כאילו שהם בעצם לא לקוחות ישירים שלך, כאילו כן. את כזה פרילנסרית, וזה מספק לך בעצם את הצורך ההישרדותי, זה מכניס לך כסף, לצד זה, שכזה יש לנו את הדברים שלנו, ויש לך כזה את הלקוחות שלך, את הקריאות שלך, כן, שקורות מדי פעם וכאלה, ובעצם נוצר מצב שאת יכולה לשחק, כן, ואני סבבה עם זה, כי אין פה לחץ. בדיוק, אבל אז וזה מה שאני כאילו באה להגיד בהקשר מקודם, שיש רצוי ויש מצוי, ובן אדם במקום הישרדותי, ואם אנחנו מדברות על עסק שצריך, מה זה צריך? רוב העסקים צריכים לקלקל בית, אוקיי? אבל הנקודה היא עסק שמכניס את רוב הכסף, או חצי מהכסף בבית, אוקיי? והוא חייב להכניס כסף, כי זה מקום הישרדותי, אז אין מה לעשות, והאסטרטגיה, זה סליחה ומחילה, ואני מאוד אוהבת את העיצוב האנושי, כן? אבל כאילו, במקום הזה, העיצוב האנושי, עם כל הכבוד, יכול ללכת לצד, בעיניי. אגב, גם שאני עשיתי את המהלך הזה, אז אני פשוט, אני שמתי את עצמי באיזשהו מקום שרואים, ואז פנו אליי אנשים, ואז אפשר גם לבחור בתוך המרחב הזה, מי רואה אותך מתוך האנשים שפונים אלייך, כן? היו גם אנשים שפנו אליי שלא ראו אותי. נכון. סליחה, מה זה לא ראו? כאילו לא זיהו, אני מתכוונת לזיהוי, כן? כאילו היו הזמנות, אבל לאו דווקא מאנשים שזיהו אותי, ואז היה באמת מישהי שכן זיהתה, וזה התברר כמשהו ממש ממש טוב, כאילו אני חובה שם הרבה הצלחה. כן, שזה מה שמהמם, ובעיניי באמת זה
כאילו, זה ממש המחשה של איך זה כן יכול לעבוד, אוקיי? זאת אומרת, שאם היית, לצורך העניין, לא שמה את עצמך בחוץ, ולא שמה את עצמך, כאילו, את היכולות שלך, ומה שאת יודעת לעשות והכל. הנקודה זה שלא דחפתי. לא דחפתי את זה. הנחתי, כן. הנחת. גם בתור גנרטורית אני יכולה להניח. כן. אני לא חייבת לדחוף. זאת אומרת, אני חושבת שהאסטרטגיה והסמכות, ואנחנו כאילו כזה קצת קופצות ממקום למקום, אבל לא נורא, התמודדו, כבר מכירים אותנו. אני חושבת שהדבר המדהים פה הוא המודעות לדחיפה, אוקיי? זאת אומרת שאם אני ממשיכה לדחוף, ודברים לא קורים, ואני נשארת מתוסכלת, אז אני לא באסטרטגיה וסמכות שלי, אוקיי? ואני יכולה להניח דברים במרחב, ואז לראות מה הדבר הזה כאילו קורה. עכשיו, אם זה נגיד גנרטורים, אוקיי? ומה זאת אומרת? אבל איך אני אפרסם פוסט אם אני אמורה להגיב? מה זה להגיב לפרסום פוסט? כאילו, אז תפרסמי פוסט, אבל אל תדחפי. כאילו, את מבינה מה אני אומרת? נגיד, עכשיו, אם אנחנו מדברות על שיווק, ושיווק זה כאילו הכאב, באמת כאב מספר אחת אצל עסקים, כאילו עסקים עצמאיים והכל, ושיווק יכול להיחוות מאוד כדחיפה. כן. עכשיו, אפשר לעשות שיווק שהוא לא דחיפה, אוקיי? אם אני עכשיו מדברת על האסטרטגיה להגיב, אוקיי? ואני כותבת כי בא לי לכתוב, אז אני כאילו יוזמת, בסדר? אני כאילו יוזמת, כי אני כאילו שמה פוסט, לא כי מישהו שאל אותי, בא לך לשים פוסט, או בא לך לכתוב פוסט, אלא פשוט בא לי לכתוב פוסט, אז אני כותבת את הפוסט, ואז אני כאילו דוחפת, אוקיי? אבל אני לא דוחפת, כי בפוסט עצמו אני לא עכשיו יוזמת איזושהי סדנה נגיד, ואני עכשיו דוחפת בשיווק שלי את הסדנה, וכאילו, וממש כזה שועטת קדימה, אלא אני הולכת כזה צעד צעד, אני מגששת. אגב, במקומות שאת גם, במידה ואת כן מפרסמת סדנה, אז בדרך כלל הסדנה הזאת מגיעה מתוך איזושהי תגובה. נכון, בגלל זה אני אומרת, אוקיי, תראי, בואי רגע נדבר למי שלא עד הסוף בתוך העולם של העיצוב, בסדר? כאילו נגיד כן כזה מכירים קצת, אבל לא לגמרי עד הסוף, וכזה רוצים רגע שנייה להבין מה קורה. אז אמרנו גנרטורים באו להגיב, אוקיי? עכשיו את באה להגיב, ואת רוצה להוציא סדנה. בסדר? את רוצה להוציא סדנה, את רוצה להוציא קבוצה. ונגיד ואת רוצה מתוך הראש שלך, ולא מתוך תגובה. זאת אומרת, אף אחד לא אמר לך, זה לא שעכשיו החיים הבשילו אותך לתוך משהו שגרם לך להגיב ולהבין שנכון לך להוציא את הסדנה, אלא פשוט כי את יודעת שזה מה שאת צריכה לעשות. כי היועץ העסקי שלך אמר לך שזה מה שצריך לעשות. אוקיי, אמר לך יועץ עסקי, זה מה שצריך לעשות, לא יודע, אגב, זה גם סוג של תגובה, אבל בסדר. או לא יודעת, או חשבת על זה והבנת שזה מה שצריך. ואז את בעצם הולכת ופותחת את הסדנה ומתחילה לדחוף אותה. אוקיי? דוחפת. תסתיים הסדנה, לא תרגישי מסופקת. לא תרגישי מסופקת. כאילו אין מה לעשות, לא תרגישי מסופקת. אני חושבת שאצל כולם, אבל אצל גנרטורים במיוחד, יש גם את הקטע של התוצאה. שהוא, אני חושבת שזה אלמנט ממש חשוב בכל תהליך של גנרטור. כאילו הסיפוק אל מול התוצאה. כן, לשחרר תוצאה זה כאילו אחד הדברים הכי משמעותיים לגנרטור בעשייה שלו, כי אם אני מסופקת, עם השיווק, תראי, אוקיי, נתתי דוגמה אחת, בסדר? ואז כזה, את יודעת, אין לך נרשמות, או יש לא מספיק, או לא יודעת מה, אוקיי? ואז מתוך המקום הזה בעצם, את מתחילה, כאילו, את מתחילה להיות מתוסכלת. כל מה שאני עושה כשאני משווקת, אני רק כל הזמן עסוקה במה אני מקבלת מתוך השיווק הזה, אוקיי? כאילו מה התוצאה, כמה נרשמות יש, כאילו כל הדבר הזה, ואני כל הזמן עסוקה בכל פוסט שאני כותבת, אני רק עסוקה בתוצאה, אז אין מה לעשות, לא יעזור בדין, בסדר? סיפוק לא יהיה שם. סיפוק לא יהיה שם. עכשיו, לעומת זאת, וזה דברים שכאן קראו לי, כשאני בתוך התלהבות, אגב, אני אגיד מדבקת, כאילו, זה אני יודעת להגיד על עצמי היום, שאני בתוך התלהבות מדבקת ממשהו,
ואני כאילו נגיד הגבתי לתוך איזושהי סדנה או איזושהי קבוצה או לא יודעת מה, ואני מדברת עליה מתוך הפשן הזה, כאילו מתוך הכיף שלי לדבר עליה, מתוך הסיפוק הזה שיש לי כאילו בכלל להוציא את הדבר הזה לעולם, אז כאילו שום דבר אחר לא משנה. כאילו באמת ששום דבר אחר לא משנה. עכשיו כן, המיינד שלי יכול כזה to sneak in כזה, כאילו כזה לבוא מאחורה ולהגיד לי, הלו חמודה, אבל אז מה אם את מתלהבת? אין נרשמות, או יש רק 2 נרשמות, או יש רק 3 נרשמות, או לא יודעת, או יש רק 10 נרשמות, ואת רוצה 20, כאילו, לא יודעת. ואז מתוך המקום הזה, כאילו, זה יכול, שם בעצם נכנס הספק, כן? אבל בסוף, אני חושבת האסטרטגיה בפועל, כאילו, היישום של האסטרטגיה, בתוך עסק חייב לבוא באיזושהי דינמיות מסוימת, ואני אגיד גם, הוא חייב לבוא מתוך ניסוי וטעייה, של רגע, אוקיי, בוא נראה מה קורה בוא נראה מה קורה כשאני עושה את זה, או בוא נראה מה קורה כשאני עושה את זה. עכשיו, אם מטרות עובדות לך, אוקיי? וטוב לך לשים מטרה לנגד עינייך, ונעים לך וסבבה לך, ואת מבינה איך לפרק את המטרה הזאת, ולהגיע לדבר הזה, אוקיי? אז יופי, אז מהמם, אבל היום תשאלי אותי עוד שנה מה אני אעשה, אין לי שמץ קלוש של מושג. אין לי שמץ קלוש של מושג, לשחרר את כאילו ממש, וואי, אימא'לה, איך אני מפוזרת, אלוהים, שמור, כאילו, דברי איתי עכשיו על אסטרטגיות שיווקיות, ואני כאילו אתחיל לגרד לך בגוף. אני גם מתגרדת מלעשות עכשיו אסטרטגיה. אפילו אני ואת. אז טוב שהזכרת את זה. אוקיי, למה? כי דיברת קודם על עסק עצמאי של בן אדם אחד, ואני חייבת להגיד שאני ניסיתי כמה פעמים להיות עסק של בן אדם אחד, וזה בכל פעם מחדש לא עבד. אוקיי. אוקיי, עכשיו ברור שיש פה גם באמת את הקטע הפרוג'קטורי, שאני חושבת שפרוג'קטורים מאוד מתאים להם לעבוד בשותפות, אוקיי? לא לכולם בהכרח, לא לכולם, אבל רובם, כאילו זה יכול, אני חושבת שיש טיפוסים שמתאים להם. כן, מי אתה, כזה. וגם הקטע האנרגטי, כאילו, בואי, נכון. יש עניין שם. עכשיו, היו לי 2 שותפים, היה לי אותך, כאילו עדיין יש לי אותך. כן, תודה רבה. והיה לי גם היה לי איזושהי תקופה שאני והבן זוג שלי היינו שותפים, וזה תמיד הביא תוצאות מאוד מאוד טובות. כאילו, האפיקים שאני יכולה להגיע אליהם בשותפות, הם הרבה יותר רחבים, הרבה יותר. וגם לפני כמה זמן, אני ואת עשינו משהו ממש חמוד ביחד, שהלכנו לניתוח של ה-BG5. אוי, זה מצחיק, בדיוק זה עלה לי בראש, ואמרתי כאילו, אני אגיד, ואז כאילו. כן, אז הלכנו לאיריס שביט, שהיא עושה בעצם את הקריאות האלה של ה-BG5, ועשינו כזה מין קריאה משותפת, זה היה ממש חמוד, וגם באמת עלה שם שאני צריכה להיות בשותפות. אני לא, דרך אגב. אבל את לא, אבל את צריכה כאילו את הפינג פונג הזה. אני צריכה באמת את הפינג פונג הזה. כאילו מעבר ליותר גנרטורית, את צריכה אנשים שכזה יבואו, ייכנסו אלייך למרחב, יעשו איתך את הפינג פונג הזה, ואז כאילו ימשיכו בדרכם. שזה סוג של כזה מה שאנחנו עושות. כאילו אנחנו שותפות, אבל אנחנו לא עכשיו כאילו מחויבות, אין איזה מחויבות מטורפת אחת לשנייה. את מסכימה איתי? כן, האגו שלנו פתוח ביחד. כן. כאילו לא באנו להתחייב אחת לשנייה. אז מצד אחד אנחנו עושות דברים, יש לנו פודקאסט כבר איזה 1.5 שנה, הוצאנו מגזין ביחד במשך שנה. כאילו, נכון. כן אנחנו עשינו דברים, כן נכנסנו למחויבויות, אבל כאילו לכל אחת יש כזה את העולם שלה. זה לא שעכשיו אין אותנו, ויש רק את העסק של מיכל ויעל, וזהו, וזה מה שעושים. כן, ואני חושבת שלקח לנו הרבה זמן, סליחה, אני אדבר על עצמי. על זה. אני אדבר על עצמי, לקח לי הרבה זמן להרגיש בנוח עם זה. למה?
למה זו שאלה טובה? כי תראי, כאילו זה מתקשר לי לדברים אחרים, שקשורים בכלל למערכות יחסים ודברים כאלה, כן? ולאיזושהי בלעדיות כזאת, שאולי צריכה להתקיים, כאילו בתוך מערכת יחסים. וזה קשור לי לעולמות אחרים מאוד, אבל כן לקח לי זמן להבין שזה בסדר שיש לי את הדברים שלי, ושלך יש את הדברים שלך. כן, לי זה כזה מאוד ברור. לי לא. לי זה לא היה ברור מאליו מבחינתי, כאילו, כי גם, אגב, כשעשינו את הקריאת מפה הזוגית הזאת, כן, אצל איריס, אז אני צריכה לעבוד לבד. כאילו, ואני באמת מאוד עצמאית בעבודה שלי, כאילו, אני באמת מאוד עצמאית בעבודה שלי. את רצה. אני רצה כאילו, אני רצה מתגובה לתגובה, ואני יכולה לבד, ואני סינגל דפינישן, ובאמת כאילו, אני לא זקוקה לשום דבר באנרגיה שלי, ואז כזה הרגשתי אשמה על זה. כאילו, הרגשתי לא בסדר על זה. למה? כי לא יודעת, כי כאילו אנחנו אומרות להיות ביחד. זה בדיוק, זה גם במערכות יחסים אחרות, תמיד הציפייה הזאת לשוויון, לאיזון מוחלט, זה לא קיים. במיוחד לא שאת מכירה את העיצוב האנושי. זה לא קיים, זה לא, כאילו אי אפשר להגיע לשוויון. כי הקונספט של שוויון הוא מראש מועד כאילו מראש מועד כישלון, כן. בא לי לספר על משהו. נו, תספרי. אז אני אספר שזה היה ממש בדיסקרטיות, אנחנו בכלל לא פרסמנו את זה, ואני קודם אגיד מה זה, ואחר כך אני אספר איך זה קרה. אוקיי, בסדר, זה חמוד. אנחנו בשבועיים האחרונים העלינו איזשהו פיילוט, מין מיני קורס כזה, ליסודות העיצוב האנושי, אבל מוכוון לאנשי טיפול ייעוץ סלש אימון, אוקיי, שרוצים לשלב את זה, הם לא עכשיו רוצים ללמוד את זה כדי להיות קוראי מפות, הם רוצים לשלב את זה בקליניקה שלהם. פשוט מתוך זה שראינו שהרבה אנשים מהתחום הזה מגיעים אלינו. אני אגיד רגע משהו לגבי, אנחנו לא ראינו את זה. וזה מה שיפה בשילוב של, הנה. אז זהו, אז תספרי איך זה קרה בעצם. הנה קלאסי, אסטרטגיה וסמכות. כן. קלאסי. מה זה קלאסי? חוש לוקי קלאסי, בסדר? כאילו בספר על דוגמאות של אסטרטגיה וסמכות, פרוז'קטור וגנרטור, זאת הדוגמה שכתוב בה. כן. אוקיי? אגב, הרבה דברים שעשינו זה היה ככה, אבל זה היה ממש בודד. אנחנו לא התכוונו לפנות לאנשי טיפול. זה לא היה בכלל במחשבות שלנו. זה לא היה בלקסיקון, זה לא היה במטרות, זה לא היה בלוח חזון, לא שיש לנו דברים כאלה, אבל זה לא היה זה לא היה בחלל. אוקיי? כן. ומה שקרה זה שבעצם את דיברת איתי, כאילו הקלטת לי הודעה, כאילו כמו אין ספור ההודעות שאנחנו מקליטות אחת לשנייה, ויצאת מאיזשהו סשן, שבתוך הסשן הזה, כאילו, שהוא היה כאילו סשן עם איש טיפול, אז כזה זרקת כאילו, בתוך הרבה מאוד דברים אחרים שדיברת עליהם, זרקת, אני לא מבינה למה אין העיצוב האנשי למטפלים, כאילו למה המטפלים לא יודעים את העיצוב האנשי, זה היה לי הרבה יותר קל, אם כאילו הייתי, אם כאילו היא הייתה מבינה שאני פרוז'קטורית. בום. זהו. אבל זהו, אז משם... ואז משם, אני לא שמעתי שום דבר משאר הדברים שאמרת. כאילו, את דיברת איתי כאילו על כל מיני דברים אחרים, לא שמעתי כלום ממה שאמרת. כל מה ששמעתי זה כזה, פאק! העיצוב האנושי למטפלים! ואז פתאום כל הסימונים בעצם, ואז הבנו שמלא מהאנשים שמגיעות אלינו הם נשות טיפול בעצמם, כאילו פתאום מה שקרה זה שכל החלקים כאילו התיישרו בתוך המקום, כאילו ממש נפלו לתוך המקום, פתאום הכל made sense, כאילו, במילא כל מי שמגיע אלינו כמעט 90% מהם הם נשות טיפול. וחלקם הגדול רוצות להבין את העיצוב האנושי, בין היתר כדי
להבין את האנשים שנמצאים אצלם, וכאילו הם רוצות להבין את עצמם טוב יותר, כדי שהם יוכלו להבין אחרים טוב יותר, ועוד כל הדברים האלה, וכזה אמרנו, רגע שנייה, אבל איך אנחנו מפשטות את זה? כי אנחנו לא רוצות עכשיו להיכנס למשהו כאילו שהוא כזה סופר מורכב, ולהתחיל עכשיו מרכזים וזה, ולהתחיל כאילו, את יודעת, כאילו, אלא, לא, סימפליפיי, כאילו ממש כזה לפשט את זה. ואני כאילו מאותו רגע, אין, זהו, כאילו, אני כזה הייתי באובססיה על הדבר הזה. אז תקשיבי, אז קרה משהו מגניב מתוך זה, שבאמת, מאותו רגע, את פשוט רצת. זה בדיוק הריצה הזאת שדיברנו עליה מקודם, את פשוט, כזה, הייתה לך תגובה, ופשוט רצת על זה, כי את כאילו יכולה, באמת יש לך את היכולת הזאת כזה לעבוד לבד, וכזה לסגור פינות. כזה, פשוט התקנתי אותך בדרך. כן, ומפה לשם, פתאום יש לנו קורס. כן, ויש לנו כאילו פיילוט, ומה שקרה באותו רגע זה שבעצם רק קיבלתי את האישור שלך, שאני כאילו, כזה, בגלל שאת אמורה ללדת וכאלה, אז כזה דיברנו על לעשות את זה אחרי הלידה, ואז כזה, לא, זה צריך לקרות עכשיו. אז התחלתי לפתוח יומן ולראות, רגע שנייה, אבל אוקיי, אבל אנחנו נעשה את זה לא הרבה מפגשים, זה 6-7 מפגשים, והנה תראי, כאילו עד הלידה יש לך ככה וככה, ואנחנו מסיימות את זה כאילו עד אפילו 2-3 לפני הלידה שלך, כאילו אנחנו יכולות לעשות את זה, אבל אז היינו צריכות בעצם להרים את הקורס, ואת השיווק, ואת ההרשמה שלו, בשבוע וחצי. בגלל זה לא שיווקנו. לא שיווקנו. איכשהו הגיעו אנשים ולא שיווקנו. מה זה איכשהו הגיעו אנשים, אחותי? אני דגמתי את האנשים, כאילו, בואי, כאילו אנחנו בעצם החלטנו שאנחנו עושות שיחות כזה, כדי להבין את הקהל, ועשינו באמת את השיחות האלה, אבל תכלס לא הגיעו לנו, אף רשומים לא הגיעו משם, ופשוט מה שעשיתי, זה התחלתי לשלוח הודעות, כאילו, לאנשים שאני יודעת שזה יכול להיות רלוונטי להם. ואנשים פשוט באו. כן. וכן, ואז כזה זאתי מצטרפת, וזאתי מצטרפת, וזאתי מצטרפת, ומפה לשם יש לנו קבוצה של 6, כאילו, נסייניות, ואני קוראת לזה נסייניות, כי זה לגמרי פיילוט, וזה משהו שאנחנו בעצמנו, כאילו, בגלל שכזה היינו נורא במקום שלא יודע מה הוא עושה, מה זה לא יודע מה הוא עושה? יודע מה הוא עושה, אבל לא מבין לאן כל הדבר הזה הולך, אז כזה, כאילו בעצם שמנו את זה בפרונט, ואמרנו, זה פיילוט, אנחנו בונות את זה גם, אגב, זה גם משהו שהיה כאילו, שהיה לך קצת קשה איתו בהתחלה. אמרתי לך, אנחנו לא בונות את המפגשים מראש. כן. אנחנו לא בונות את המצגות מראש, אנחנו עושות סילבוס לעצמנו, של אוקיי, מה יהיה בכל מפגש, סבבה, אבל אנחנו בונות את המפגשים as we go along, כי אם עכשיו נשקיע זמן בלבנות מצגת, על כל מפגש, אנחנו לא נצא מזה, ואנחנו לא נצליח להרים את זה. בסדר, זה טוב, כי באמת, יש לי את המקום של הפרפקציוניזם, שחייב, שהכל יהיה כזה מסודר ומאורגן מראש, ובסדר, אני ממש מבסוטה על איך שזה קרה, ואני ממש שמחה שהלכנו על זה, והלכנו על זה כמו שהלכנו. אני אגיד, שזה לא היה יכול לקרות, אם היינו מפוקסות במטרה. נכון. אם היינו מפוקסות במטרה, ועכשיו מגדירות את העסק שלנו, המשותף, ואת העשייה המשותפת שלנו, ומכניסות אותו לתוך תבניות, לתוך כאילו מסגרת נגיד של, אוקיי, מי הקהל שלנו, מה הכאבים שאנחנו פותרות, מה המוצרים שאנחנו מציעות, כל הדבר הזה, אוקיי? והיינו כאילו סופר מפוקסות לתוך הדבר הזה, אז כשמה שקרה, הוא לא היה יכול לקרות. אז זה מוביל אותי לשאלה של, אוקיי, אז מתי כן צריך לשאול את השאלות האלה של הכאבים וכל הדברים האלה ששואלים בכל מיני תהליכים עסקיים? כי כן יש לנו מקומות שאנחנו נכנסות לזה. אני חושבת שזה צריך לקרות. את אמרת לי את זה פעם, נראה לי. כאילו, את אמרת לי את זה לדעתי פעם, שצריך להכין את כל הדבר הזה ואז לזרוק אותו לפח. אמרתי את זה? יש מצב, כן. אוקיי. נראה לי, כן. זה מתאים לי. יכול להיות. כן. אבל זה כאילו, אוקיי, כן תביני מה החוזקות שלך, כן תביני מה את מביאה לשולחן, כן תביני לפחות מי האנשים שכיף לך לעבוד איתם, אוקיי? ואני יודעת היום לזקק את האנשים שכיף לי לעבוד איתם. כאילו, אבל לא הייתי יכולה לדעת את זה אם לא הייתי פשוט מנסה ובודקת. מה נעים לי ומה לא נעים לי, ומה כיף לי ומה לא כיף לי. ואני חושבת שיש איזושהי אשליה, בעיקר כשאנחנו פותחות עסק, כאילו ומתחילות בתחילת הדרך, אז יש איזושהי אשליה שאנחנו נקבל לכל התשובות מיד.
ומה שאנחנו עושות, וזה משהו שהיה לי מאוד קשה להבין, אגב, כשהתחלתי את העסק שלי, ושמעתי את המשפט הזה הרבה. כאילו, היו אומרים לי כזה, העסק הראשון שלך זה אף פעם לא העסק האחרון שלך. כאילו, זה כזה, מה שאת מתחילה זה אף פעם לא מה שתסיימי. האמת שזה ממש נכון. וכאילו היה לי מאוד קשה לשחרר את זה. כאילו היה לי מאוד קשה עם זה, ובגלל זה גם היה לי מאוד מאוד קשה לשחרר את העסק הקודם שלי. כן, היה לך מאוד קשה שם. מאוד מאוד קשה. כי כאילו בעצם כשאת מתחילה, זה קצת כמו ילד ראשון. כן. כאילו את מתחילה כזה, ואת מביאה את הדבר הזה לעולם, ואת נורא נורא כאילו מתרגשת, והכל כזה, כן, וזה יהיה ככה, וזה יהיה ככה, וזה יהיה ככה, וזה, ואז את כזה, כאילו מאוד מנסה להכניס את כל הדבר הזה לתוך איזושהי פנטזיה מסוימת, שאת יודעת לאן כל הדבר הזה הולך, ואת יודעת לאיזה כיוון זה הולך, ואת יודעת מה תעשי, ואת יודעת מה יבוא, ואת יודעת, ואת יודעת, ואת יודעת, ואת לא יודעת כלום. בדיוק כמו ילד ראשון. כאילו, את לא יודעת כלום. כן. ואז כשאת, כאילו, לשחרר, זה מאוד מאוד קשה. כאילו, זה לשחרר, לא רק לשחרר את הזה, זה לשחרר את הפנטזיה, לשחרר את הציפיות שהיו שם, לשחרר את כל הדבר, את כל המטרות, את כל הלוח חזון, את כל היעדים, את כל המקומות האלה, ובכלל לשחרר את מה שאת עושה. ולהבין שמה שאת התחלת לעשות, זה לא מה שצרימי לעשות. כאילו, ופה בעיניי, ההקשבה לאסטרטגיה וסמכות, היא מדהימה בתוך עסק, כי זה בעצם מאפשר לך, להיות, כאילו, תמיד יש איזושהי כוכבית קטנה בצד, שאומרת, רגע, שנייה, אבל אם אני גנרטור, אז אני צריכה להיות מסופקת ממה שאני עושה. זה כל הזמן לחזור לסנטר. כן, ואם את פרוג'קטורית, את צריכה לשים את ההצלחה שלך, כאיזשהו, כאילו, משהו כזה, מין כוכב צפון כזה. אז ואני אגיד גם למניפסטורים, כמובן, את השלווה. ורפלקטורים, את ההפתעה, כן, כאילו, אני חושבת שזה ממש לשים את זה ככוכב צפון. נכון, אני חושבת שההצלחה היא קצת יותר מורכבת. שוב, ההצלחה היא תמיד מורכבת בעיניי. מבחינתי, באמת ההצלחה הפרוג'קטורית, היא מתחלקת ל4 שלבים, בעצם זה 4 שלבים להצלחה. ושוב, כל אחד מוזמן לחקור את זה כאוות נפשו, אבל זה מה שאני הגעתי אליו. אז השלב הראשון הוא בעצם זיהוי. לפני בכלל שיש איזושהי הזמנה, אני צריכה לחוש מזוהה על ידי הצד השני. אחרי זה, השלב השני זה הזמנה, אני צריכה לקבל הזמנה מהצד השני. השלב השלישי זה הכוונה. עכשיו זה בהתאם לעיצוב הספציפי שלכם, זה יכול להיות כיוון יצירתי, כיוון מנטלי, הכל בהתאם למה שמוגדר אצלכם במפה. כלומר, אם מישהו מזמין אותי להכווין דרך האנרגיה הסקרלית, המינית שאין לי, או האנרגיה הרגשית שלי שאין לי, אז זה פחות רלוונטי. והשלב הרביעי זה הכרה, כלומר צריכה להיות איזושהי הכרה בכיוון שלי, בזה שהכיוון שלי היה מוצלח, ובאמת התחושת הצלחה, אם אני מזקקת אותה, היא נובעת באמת מהמקום הזה שהזמינו אותי לכוון איזושהי תנועה, והתנועה הזאת השתנתה והביאה לאיזושהי תוצאה. ושהצד השני באמת מכיר בזה, כלומר אם הוא לא מכיר בזה, זה לא תמיד עושה את אותו אפקט, למרות שגם לפעמים זה יכול כזה להיות נחמד, לראות את זה מהצד, אבל עדיף שתהיה הכרה. אז זה 4 השלבים, זה זיהוי, הזמנה, הכוונה והכרה. אז אני חושבת שזה כאילו ההצלחה, אני חושבת שההצלחה זה כאילו קצת יותר מורכב, כלומר, כמצפן עבור פרוג'קטורים, זה עוד יותר מבלבל, אבל אני חושבת שניסיתי ככה להסביר מה זה בשבילי, אני מקווה שזה עזר למישהו. נכון, אבל זה במרחב העסקי, זה נראה לי מאוד משמעותי, כי בעצם חשוב שתעבדי עם לקוחות, שיכירו בתרומה שלך לכיוון, כאילו, ורק שמה בעצם את יכולה לחוות את ההצלחה האמיתית שלך, בתרומה הזאת של הכיוון היצירתי שאת נותנת, שאת מביאה איתך. לצורך העניין, אם אנחנו בשותפות שלנו, ואני עושה את כל העיצובים שלנו, נכון. כן? בכישרון גדול מאוד. תודה. אז
אם אנחנו לצורך העניין בשותפות, היית עכשיו אומרת לי כל שטות משהו על העיצוב שלי, זה לא היה עובד כנראה. כן, לא, זה לא היה עובד, כאילו גם, אגב, גם בשבילי לשחרר את המקום הזה, היה גם סוג של אתגר. תשמעי, שאת היא מקצוענית, את היא מקצוענית, אין מה לעשות. אני חד משמעית, זה נכון, אבל כאילו, זה היה, למה זה היה לי, כאילו, כי יש לי את כי יש לי את הטעם שלי, אוקיי? ובגלל שאני כאילו כן מאוד עצמאית במה שאני עושה, וכאילו מאוד זה, אז היה לי קשה לשחרר את הטעם שלי. עכשיו, זה לא שמה שאת עושה הוא לא בטעם שלי, הוא כן, לכן זה כאילו עובד, כן? אבל בעצם הייתי צריכה להסתכל על זה מכובע אחר של הביחד שלנו. כן. זה כבר לא אני, זה כבר לא את, זה שתינו ביחד. ושתינו ביחד בעצם הכיוון היצירתי שאת נתת לכל המשותף שלנו, הוא משהו שיכולתי להתחבר אליו. ושמה כאילו יכולתי באמת לשחרר, כי נוצר איזשהו קו יצירתי, קו כאילו עיצובי מאוד מאוד ברור, והוא היה נורא נורא מדליק, כי גם זיהיתי את התרומה שלי בתוך המקום הזה. לא שיש לי, אין לי לא 8 ולא 1, אבל כן זיהיתי את המקום שבו יש בו קצת ממני. כן. ובגלל שזה כאילו עבד ביחד, בגלל שכאילו, מה שנקרא, את לא שללת את הדעה שלי, כן. ואני כאילו נתתי לך את המקום, כאילו לשים את אותך בתוך הדבר הזה, אז כאילו זה עבד ממש ממש טוב. כאילו נופלת לי ההבנה שהתהליך הפרוג'קטורי הוא ממש, כאילו הדרך להצלחה הפרוג'קטורית בעסק, זה באמת משהו שהוא סופר תהליכי, כאילו זה נבנה. זה לא מתחיל ונגמר הזמינו אותי או לא הזמינו אותי, כזה. כן, אני יכולה להבין מה שאת אומרת. אני יכולה להתחבר מהמקום של הגנרטור, שהסיפוק באמת חייב להיות מכל, זאת אומרת, עוד פעם, מה זה חייב להיות מכל מה שאני עושה? אין ספק שיש פעמים שאני לא מסופקת ממה שאני עושה, אבל אין מה לעשות. אבל כן, כאילו, הדברים הכי טובים קורים לי כשאני מסופקת ממה שאני עושה. כאילו, כשאני תוך כדי בדרך מסופקת ממה שאני עושה. ושמה כאילו זה הדברים הכי כאילו, זה הדברים הכי טובים שקורים. אני מסכימה איתך לגמרי. אז תגידי, מה עוד את רואה כאתגר בתוך השילוב של האסטרטגיה וסמכות בעולם העסקי? אז אני חושבת שזה משהו שמתאים לכולם, אבל אני מרגישה שפרוג'קטורים נדפקים על זה במיוחד, על הקטע שלה לחכות להזמנה. אם כבר הפרק על קורבנות. כזה. כן, בבקשה. אז כזה איך אני אמור לשווק, איך אני אמור למכור, איך אני אמור לעשות את כל הדברים האלה בעסק שלי, מתי שאני כזה תלוי באנרגיה של האחר וצריך לחכות להזמנה. אז מה שאני הולכת להגיד כזה הוא מוכוון פרוג'קטורים, אבל מבחינתי הוא גם תקף לכולם. אז הקטע הזה של לחכות להזמנה, אני מניחה, כאילו, אם לא הדגשנו את זה מספיק בשאר כל הפרקים של הפודקאסט, אי פעם. אז זה קשור לזולת, זה לא קשור לדברים שאתם עושים לבד, אוקיי? אלא אם כן אתם כותבים עכשיו פוסט ושמים שם של מישהו ספציפי, ופונים אליו ואומרים לו בוא תירשם לסדנה שלי, אז זה לא נחשב, כלומר אתם יכולים להניח את עצמכם במרחב, ולתקשר את עצמכם, וחלק מהעבודה שלכם זה גם להראות את עצמכם, כאילו בואו, אתם לא יכולים להיות בתוך וקום, ולצפות שאנשים יראו אתכם, ידפקו לכם בדלת. לדעתי... אולי זה קורה, אולי מי שזה קורה לו אז מגניב, אבל לא חושבת שזה קורה לרוב האנשים. אני חושבת שזה שיווק, כאילו זה שיווק בתכלס. כאילו שיווק זה לשים את האמת שלי, את הדרך ראייה שלי, את מה שאני, איך שאני רואה את הדברים, כאילו בחוץ, זה שיווק. תראי, זה מזכיר לי שלפני, נראה לי שבוע שעבר הייתי אצלך, וניסית למלא איזשהו שאלון כזה, שרצו שתביא דוגמאות לכתיבה שיווקית. כן, לא היה לי. ונדפק לך המוח מזה, כי את כאילו, מה זה כתיבה שיווקית? כאילו כל דבר שאני כותבת זה
זה פשוט תקשורת, זה שיווק. כי אני לא יודעת לכתוב פוסטים שיווקיים. אבל מה זה? כאילו, מה זה פוסט שיווקי? אני לא מצליחה להבין. אני משערת שפוסט שיווקי בהגדרה של אנשים נורמליים, זה איזשהו פוסט שיש לו איזושהי מטרה, והמטרה היא בעצם נגיד למכור, או כאילו בעצם למכור משהו. כאילו זה פוסט שיווקי, מה זה פוסט שיווקי? זה שאת עכשיו נגיד פותחת סדנה, ואת כותבת כאילו איזה, לא יודעת, כמה מדהימה הסדנה שלך, כאילו, ואז זה פוסט שיווקי. ואז יוצא לך פוסט כזה שאת שוטחת את הסיפור חיים שלך, ובסוף אומרת, אז בואו לסדנה שלי. כן, טוב, זה, את יודעת, זה כאילו העיוות של הדבר הזה, כן? כאילו, אני חושבת שעוד פעם, זה כזה, שיווק זה כאילו, אני חושבת שעצם זה שאת מגדירה פוסט כשיווקי, את שמה עליו אג'נדה. וכשאת שמה עליו אג'נדה, כאילו, את מראש מוציאה את האותנטיות ממנו. ולכן מבחינתי, כאילו, אני ממש, אני בטח עושה את זה, או עשיתי את זה, כן? או בטח אני עוד אעשה את זה, כן? שבו אני כאילו כותבת משהו מתוך מטרה לפתוח איזושהי קבוצה, או איזשהו משהו, ואז בעצם להציע לאנשים לבוא. אבל בכל שאר הזמן, כשאין לי מטרה מאוד מאוד ספציפית, אז כזה, אני פשוט לא יודעת, פשוט כותבת מה שאני רואה, למרות שאני לא כותבת כבר הרבה זמן, אבל בסדר. הפוסטים האלה הם באים בחוסר אותנטיות, מתי שאת מספרת סיפור שלא קשור. שכאילו את איכשהו מקשרת אותו בכוח לדבר. כן, כזה סוג של כזה בכוח, כאילו, לא יודעת, כאילו, תראי, למה זה מעצבן אותי? כי זה מה שאומרים לנו לעשות. אני חושבת אבל שהפוסטים הכי אותנטיים שיוצאים לך, זה פוסטים שאת דווקא מספרת על התהליך שלך, כאילו התגובתי בתוך הדבר, ואיך בכלל הגעת לזה. את יכולה להביא איזשהו נדבך של עבר, או איזשהו סיפור קטן, אבל לרוב, זה יהיה בעיקר התהליך שלך, ומה שהביא אותך בכלל לפתוח את הדבר הזה. כן. וזה כאילו משהו מגניב בעיניי. כן, כי עוד פעם, כי אני 10:34. כי אין מה לעשות, אני 10:34, אם לא מדברת על עצמי, זה לא אותנטי. נכון. כאילו, כל דבר שאני עושה, אני צריכה לדבר על עצמי, כי אם אני לא מדברת על עצמי, זה פשוט לא אותנטי. כאילו, ככה, זה כזה. אני לא יודעת לדבר על האחר, אני יודעת לדבר עליי. כן. אבל ברמה, בא לי להגיד משהו. תגידי. יש באמת קושי מאוד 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 גדול, בדיכוטומיה שהמיינד שלנו מייצר, כשהוא לומד משהו חדש, ואז הוא חושב שככה צריך להיות כל הזמן. אוקיי? והקושי הזה, בעצם כשאנחנו נכנסים לעיצוב, אמרנו כזה מקודם קצת, דיברנו על זה, כן? כאילו למה עסקים, יזמות, ליזום, לדחוף, טטטי, יופי, מהמם, סבבה, מגניב. ואז כזה נכנס לעיצוב האנשי, ונגיד אתם גנרטורים, ואתם באתם להגיב, ומה זאת אומרת להגיב? להגיב זה מאוד פסיבי, איך אני יכולה להגיב? מה זאת אומרת? אבל אם אני רוצה להוציא סדנה, אז איך אני אגיב אליה? כאילו, מה זה להגיב? כאילו, כזה. ואז אני אומרת, תוציאו סדנה. תעשו את מה שלעזאזל אתם רוצים לעשות. את רוצה להוציא סדנה? תוציאי סדנה. את רוצה להוציא ליווי? תוציאי ליווי. את רוצה להוציא הרצאה? תוציאי הרצאה. תעשי מה שלעזאזל בא לך. אבל שימי כוכבית. זה הכל. רק שימי כוכבית. שימי כוכבית שאומרת, האם הגבתי לזה? האם אני מסופקת מזה? אם אני לא מגיבה לזה, אם לא הגבתי לזה, האם אני דוחפת? האם אני מתאמצת? האם אני במאמץ? האם עכשיו אני במאמץ לשווק את הסדנה? או האם הכל זורם ברגע שהנחתי את זה על השולחן? הנחתי את זה וזה פשוט זורם. למה זה זורם? כי הבאתי את עצמי, הבאתי את האותנטיות שלי, הבאתי את הקול שלי החוצה, ואני באמת באמת מאמינה שההרצאה הזאת היא הרצאה בת זונה. ואני יודעת שמי שיגיע אליה, היא באמת אנשים שיתרמו ויקבלו ערך אמיתי, אגב ערך, לא משנה, כאילו יקבלו ערך אמיתי, יקבלו ממש כאילו, זה יהיה להם טוב. ומי שלא צריך להיות שם לא יהיה שם, ומי שצריך להיות שם יהיה שם, ויכול להיות שיהיה לי 4 אנשים, ויכול להיות שיהיו לי 40 אנשים.
אבל אם הסדנה הזאת או ההרצאה הזאת צריכים לצאת, אז שפאקינג יצאו. תלמדי אחר כך מה היה שם. כאילו, כל מה שאני אומרת זה כזה, אפשר לחיות באסטרטגיה וסמכות בתוך העולם העסקי, כשאנחנו במודעות למה קורה כשאנחנו לא. זה נכון גם, אגב, אותה עצה בדיוק, אני נותנת גם בהקשר הזה של החיים האמיתיים, אוקיי? זה כזה, תנסו, לא תנסו, לא תדעו. כאילו, אם לא ננסה, לא נדע. ואני יודעת היום, זה משהו שאני יודעת, כשאני דוחפת מהמיינד, ואת אמרת לי את זה פעם, נורא חכמה, כאילו, את אמרת לי את זה פעם כזה, שכשאני מגיבה, אז כאילו, אני לא מתאמצת לשכנע את עצמי שאני עושה משהו טוב. כאילו, אני לא במאמץ, כאילו, בדרך לשכנע שזה הדבר הנכון לעשות. אני פשוט עושה את זה. נכון. וזהו, כאילו, ושום דבר אחר כזה, הכל רעשי רקע שהם נעלמים פשוט בתוך הסיטואציה הזאת. וכאילו, כשאני יוזמת, אז אני כל הזמן עסוקה גם לשכנע את עצמי שזה הדבר הנכון לעשות. נכון, האמת שלראות את התהליך שלך זה די מדהים, לראות את זה מהצד, כי כאילו, אני יכולה להגיד שאני רואה מהצד כבר הרבה יותר קטעים שאת פשוט רצה על משהו ומסופקת ממנו, מאשר מקומות שאת כזה מתחבטת ולא מבינה למה זה לא עובד. תראי, למשל, אני יכולה לתת את זה כדוגמה, כאילו, יש לי 2 דוגמאות, ונראה לי שאנחנו נסיים. כן, אבל סבבה. כן. היו לי את 2 קבוצות שסיימתי עכשיו, לא מזמן. כן. כאילו הקבוצה הסקרלית והקבוצה של הכופרת, של הקווי 5. והיה לי נורא ברור שנורא כיף לי. כאילו, היה לי ממש ברור שנורא כיף לי. באמת נורא כיף לי, כאילו, תוך כדי והכל וזה. אבל כאילו משהו בתנועה לקראת הסוף, כאילו קצת כזה נהיה לי אחר. ואז אני כל הזמן, ותראי, זה כתוב לי ביומן גם כל הזמן, כתוב לי, אני פותחת קבוצות, כאילו מתי אני פותחת קבוצות, לפתוח קבוצות, כאילו כזה. כן. והבנתי שכאילו הפתיחה הבאה של הקבוצות, היא כאילו זה הדבר ההגיוני לעשות, אוקיי? זה הדבר העסקי לעשות, אגב, הדבר העסקי לעשות זה לפתוח עוד קבוצות. כן. אבל עוד לא הייתה תנועה. כאילו עוד לא הייתה תנועה. ולשחרר את המקום הזה שאומר, אוקיי, בהתחלה חשבתי שאני אפתח עכשיו, כן, אני אפתח כל 3 חודשים, אני אפתח קבוצה חדשה, ואני ארוץ עם זה, וזה וזה וזה, ואני אייצר עקביות, ותהיה לי עקביות סוף סוף. אני חושבת שאפילו שאלתי אותך אם בא לך, ואז אמרת, לא, כזה אוי, כזה לא. כן. כזה, היית מופתעת מהתשובה של עצמך. ואז אני אומרת, כאילו, אוקיי, אם הייתי עכשיו לא במודעות לאסטרטגיה וסמכות שלי, אז סביר להניח שהייתי פתחת עוד קבוצה. ולא הייתי מבינה למה זה לא עובד לי עוד פעם. לעומת זאת, אני כן מאוד ברגישות כאילו כלפי התנועה הנכונה, ואני יודעת שכשאני ארצה לפתוח פאקינג קבוצה, אני אפתח פאקינג קבוצה. כאילו זה ברור לי כשמש, אוקיי? עכשיו, פשוט כזה, לא יודעת, זה יבוא, אני יודעת שזה יבוא, פשוט זה עוד לא הגיע. ולשחרר את הדבר הזה, לשחרר את הידיעה מתי זה יבוא, זה נורא קשה, כי זה נורא לא עקבי, וזה נורא לא עסקי. כאילו זה מאוד לא עסקי לשחרר את הדבר הזה ולהגיד, אוקיי, אני עדיין לא בא לי, בא לי, אבל לא בא לי עדיין. וזה משהו אחד שכזה, הוא נורא מאתגר לעשות אותו, וכן, כאילו, רגע, אבל איפה הכסף, ומה יהיה, וכל השיט הזה, ואז אני אומרת, מה שאת אמרת הוא מאוד נכון, לא לשים את כל הביצים בסל אחד, עכשיו זה ההפך המוחלט ממה שאומרים לנו להתמקד. נכון. תתמקדי בדבר אחד, תעשי דבר אחד, תהי מומחית של דבר אחד, תהי מומחית של כל הדבר הזה. אבל שנייה, אבל כאילו יש לי את הדבר הזה שהוא כיף לי, ויש לי עוד דברים שהם כיפים לי, אז אני אעשה רגע, אז אוקיי, אז עכשיו כזה, נגיד, קבוצה זה משהו שבא לי ולא בא לי, אז זה מתישהו יבוא לי, אז בינתיים אני עושה שיחות עם אנשים. אגב, אני רוצה כזה לפני סיום להגיד שזה שאני כאילו לא שמה את כל הביצים בסל אחד, זה לא רק ממקום הישרדותי, זה גם ממקום שאני באמת אוהבת את העיצוב האנושי, ואני אוהבת ללמד, ואני אוהבת לפגוש אנשים, ויותר קל לי להביא את עצמי מתי שאני לא כזה תלויה כלכלית בתוצאה של זה. אני באמת מאמינה בזה, שאי אפשר לעשות התפתחות אישית ממקום של הישרדות. נכון. כשאנחנו במקום של הישרדות, אנחנו קודם כל צריכים לטפל בהישרדות. ואז, ורק אז, אפשר לעשות עבודת מודעות. אוקיי? את לא יכולת להביא את עצמך להיות
איזשהו כלי הכלה או הכוונה לאחר, כשאת עסוקה בהישרדות היומיומית שלך. לא יכולת, לכן היית חייבת לעשות את מה שצריך כדי לשים פלסטר, וכדי לטפל במקום ההישרדותי, ומשם להתחיל לצמוח. ועכשיו הרבה יותר כיף לי לפגוש אנשים, ולעשות קריאות, ולשבת איתם, וגם אני מרגישה שאני גם מסננת הרבה יותר אנשים, כי אני כאילו לא כולם הם גם עבורי. נכון, למה? כי יש לך את השקט הזה שאומר, ולכן אמרתי, אם עסק נמצא במקום ההישרדותי, שחייב להכניס כסף, שחייב לעשות את מה שצריך לעשות כדי להתקיים, אז לעזאזל עם האסטרטגיה והסמכות, תעשו את מה שאתם צריכים לעשות, נקודה. תשרדו קודם כל. אבל להשאיר במודעות את המקום הזה, שברגע שאתם שנייה קצת יוצאים מהמקום ההישרדותי, תחזרו חזרה. כי הכי קל להישאר במקום ההישרדותי, הכי קל להישאר במקום הקורבני, ההישרדותי, שכאילו, שנשאר שם. וזה הפרק שלנו על קורבנות אגב. נכון, שתחזרו אליו. כן. אז זה הכי קל, אוקיי? אבל ברגע שטיפלתם בבעיה עצמה, ויש איזשהו סוג של משהו שכן עובד, אוקיי? כי הצלחתם לצאת מהמקום ההישרדותי, לחזור חזרה, לקחת אחריות, לחקור את עצמכם, להיות במודעות, להבין מה עובד ומה לא עובד. כאילו, כל המקומות האלה, זה חייב לקרות, זה חייב לקרות ביחד. זה חייב לקרות ביחד. כי אחרת אנחנו פשוט נשארים בתוך המקום ההישרדותי, כאילו, כל הזמן. ואז זה כזה, כן, אני עושה את מה שאני צריכה לעשות, כל מיני משפטים כאלה, כאילו, שיכולים להיות, כאילו, אצל את יודעת עצמאיות. מה בא לי? מה בא לך, נשמה? בא לי להגיד למאזינים שבא לי לעשות עוד פרק כזה על עסקים, אבל בא לי, רגע, אבל בא לי שתשלחו לנו שאלות ונענה עליהם. אם מישהו החזיק עד עכשיו, אם החזקתם עד עכשיו, אתם חייבים לשלוח לנו שאלות. תשלחו לנו, יש גם אפשר לוואטסאפ או אפשר למייל. אפשר גם בתגובות בספוטיפיי, בתגובות ממש בא לי לעשות, כאילו לא גנרטורית, אבל ממש בא לי לעשות פרק כזה שאלות תשובות בפן העסקי. אנחנו לא יועצות עסקיות, כן, אבל כאילו, אוי, אולי באמת נביא אולי איזה מישהי שהיא גם. בא לך להביא יועצת עסקית? כן. שמכירה את העיצוב? יש מצב. טוב, אם נעשה את זה, אז אנחנו נוציא הודעה, אבל קודם תשלחו שאלות, סבבה? אם אנחנו כבר בבלי, אז באופן כללי בא לי שתשאלו אותנו שאלות, ואני מאוד אשמח, בלי קשר לעסקי או לא עסקי כרגע, כן? ובא לי גם כאילו מתישהו להגיע למצב שאנחנו עושות פרק בלייב. אנחנו נעשה, כאילו עשינו, אבל בא לי כזה משהו יותר מאורגן ופחות ספונטני. אנחנו נעשה. טוב, נעשה. תראי, אנחנו שועטות לעבר הפרק 100 שלנו. למה באיזה פרק? אנחנו, כן, האמת שאנחנו, לא יודעת אם שועטות, אבל... סתם, לא שועטות, אנחנו מדדות. לפחות במקרה שלי, אני מדדה לשם. תראי, אנחנו פרק 74, 5, משהו כזה, כאילו, זה כזה עוד 25 פרקים, כאילו, זה יקרה השנה, כאילו, זה יקרה מתישהו השנה. כן, כן. עוד לא דיברנו איתם על זה שהפודקאסט כנראה יצא לאיזושהי הפסקה. כן, אין מה לעשות, מה, שמעו, תחנתם אותנו, אנחנו 1.5 שנה עושות לכם פרק כל שבוע. בסדר, היו כמה חגים שלו, אבל כל שבוע פרק, אנחנו עושות פגרה, מה לעשות, צריך ללדת, צריך לעשות כל מיני דברים. צריך להביא ילדים לעולם. כן, עוד לא, נראה לי שעוד לא דיברנו על זה, כי אנחנו בעצמנו עוד לא יודעות מה הולך להיות, אבל, וזה יפה, שחודש וחצי לפני הלידה שלנו, אנחנו עדיין לא יודעות מה הולך להיות, אבל... בסדר, זה חלק מהקסם שלנו. כנראה שכן. כן. אז בסדר, אז תדעו שגם פגרה כנראה ארוכה יותר מהרגיל תהיה פה. ואתם תתגעגעו. נכון. ואולי נוציא דברים כזה תוך כדי מגניבים, לא יודעת, נראה. אני סתם זורקת דברים. אני חושבת שבא לי להניח הנחה בסוף של הפרק שרק מטיב לכת שומעים אותו, ולהגיד שמאוד מאוד מאוד היה בא לי לעשות פרק 100, כזה אירוע, כאילו, מגניב כזה, שמצידי אפילו יהיה פיזי, והוא יהיה כזה משהו מגניב כזה, שהוא משולב עם כל מיני דברים אחרים מגניבים, ושזה כזה יהיה, כאילו זה בא לי. אוקיי, נשמע מגניב. בא לי לעשות אירוע שלי ושלך. בא לך? כן. אוקיי. ממש.
אז בסדר, יאללה, סבבה. זה לא אומר שזה יקרה, אגב. למדנו לא להבטיח הבטחות. לא, אבל אם בא לכם גם, אז תתנו איזה סימן, שנדע לאן האנרגיה פונה. כן, בוא נגיד ככה, אם בא לכם היה להשתתף באירוע, שמתישהו יקרה לאורך השנה, ואין לנו מושג מתי, אבל כאילו סתם, באופן עקרוני, אל תתחייבו לכלום, אתם אגו פתוח, כאילו לא צריך להתחייב, והיה בא לכם להשתתף במשהו כזה, שהוא שלי ושל יעל כזה, שאולי הוא איזשהו בוקר מגניב כזה, עם הקלטה של פרק 100, עם שאלות ותשובות, עם איזושהי הרצאה, איזושהי סדנה, איזשהו משהו כזה סופר מגניב, אז תגידו לנו. טוב? כן. טוב? טוב? בסדר? טוב? יופי. יופי. טוב, אז נראה לי יאללה ביי. ביי. טוב.